אני מקנחת את האף. אני מתאמנת קצת. אני קצת מתאמנת. זה אחורה, נו. זה לא כמו שצריך. אצלנו, אנחנו עושים את כל הפתרונות העסקיים. גם פורומים. תגיד גם פורומים. זוז אחורה, זוז אחורה. עושים אצלנו את כל הפתרונות העסקיים עבור העסק שלך. גם פורומים. לא, אתה מצחיק אותי, תפסיק כבר. אנחנו עושים גם פייסבוק. לא, ירקת אותי, אני לא יכול להתרכז. גם אינדקסים. וכל מיני פתרונות שאפשר לעשות בשביל המחשב. המחשב, זה טוב למחשב. אני אוכל קצת, אני מקווה שזה לא מפריע. הרבה פתרונות שאנחנו עושים בשביל העסק שלך, ופתרונות שאנחנו נותנים... זו אחורה. פתרונות שאנחנו... אתה מצחיק אותי, נו, אתה מצחיק אותי! לא, דמעות. טוב, אנחנו עושים הרבה פתרונות בשביל העסק שלך. גם פורומים, גם אינדקסים, גם טלפונים, מענה לטלפונים. תרים ידיים. גם עמידות ידיים. גם עמידות ידיים. כן, הנה. הופה! גם ווב 2, ובעיקר אנחנו עושים גם פתרונות ונוכחות אינטרנטית בראש גדול. לאן אתה הולך? לאן אתה הולך? ואנחנו מקווים שתבחר בנו בזכות אמרת פורומים? לא, שקט, אתה מפריע לי. בזכות הכישורים שלנו. יש לנו הרבה כישורים, אנחנו גם יצירתיים, וגם יפים. אני אוכל משהו, ואני גם... אנחנו גם מתאמנים. אנחנו גם מתאמנים. והכל במחשב, הכל אנחנו עושים במחשב שלנו. ובעיקר... מה אתה נוגע לי במחשב? תתרחק, תסדר את זה. והכל בזכות הנוכחות אינטרנטית שיש לנו בראש גדול. תודה ושלום.